אתה משהו מסוים שאתה לא רוצה לחשוב שאתה כזה. נכון. ואז אני שואל, כאילו באופן רעיוני, אם זה יכולה להיות תופעה כזאת. לא, אתה בעצם רצית שאני אגיד לך שיכול להיות מצב שאתה לא כזה. כן. נכון, אבל זה לא באמת פתר את הבעיה, כי אולי אתה כן כזה. אתה כאילו ניסית להשתמש בי כדי לברוח במחשבה שאתה חושב על עצמך. עכשיו בוא תיתן דוגמה יותר ספציפית. בסדר. לא, אבל מה רצית להגיד? זה נכון. לא, אבל אפשר להתייחס לזה גם כן, שאני שואל במישור העקרוני. כי לא על מקרה פרטי. אפשר להתייחס לזה גם כן, אבל מה האמת? למה באמת שאלת את זה? אפשר הרבה דברים להגיד, אבל מה באמת מציק לך? למה שאלת את זה? כי באמת חשוב לך לדעת, האם? או שחשוב לך בגלל המשמעות של זה עבורך. נכון. דרך אגב, אבל המשמעות של זה זה לא רק מהיבט שאתה אומר. כי, מבנת, כי, זה, כי אם זה ככה, זה מערב לי את כל תפיסת עולם. כי הגבול בין... פה כבר רציתי לטשטש לי, אם אני אומר שזה ככה... שמה? זאת אומרת, כל מה שאני אני, אני, אני שופט אחרים ומתייחס אליי, אז מערב לי את כל, את כל התפיסה שלי. זה לא רק בהקשר במקרה מסוים. כן, כן, כן. זה לא הולך הרבה דברים. מה? אז זה אומר שאני לא מתייחס לשום דבר באמת. לא מתייחס? כל הזמן זה התייחסויות שלי, לא התייחסויות... אני לא מתייחס אליו, אני מתייחס כל הזמן לעצמי. עכשיו אתה שאלת קודם שאלה אחרת, ועכשיו אתה שאלת עוד פעם שאלה אחרת. אתה אמרת קודם, אתה דיברת שאתה שופט אחרים. סליחה, עכשיו אתה אמרת שאתה שופט אחרים. קודם אמרת שאתה מזדהה רגשית עם אחרים. שני דברים שונים. יש, אתה רואה בן אדם פצוע, ואתה מזדהה איתו רגשית. זה אחד. הלאה. אוקיי? ויש, ויש מצב אחר. ויש מצב שאתה שופט מישהו אחר. יום, זה אותו דבר, לא? יש, אתה רואה מישהו שכואבת לו הרגל, ואתה עצוב. כי אתה אומר, אם לי היה כואב הרגל, זה היה רע. ויש, אני שופט מישהו אחר, אתה פושע. אבל זה לא אומר שאתה פושע. זה שאתה שופט אותו, מה הדבר שמציע לך? מה הדבר שאתה שופט? תקשיב, אתה הולך סחור סחור. לא, אבל הדוגמה מסוימת היא ש... תקשיב לי. אדם מסוים שאני מכיר, אדם מסוים שאני מכיר, הוא היה במצב מצב בריאותי קשה. זהו, אז היו לי רגשות מסוימים כלפיו. תקשיב, אל תלך סחור סחור. מה מציק, מה השורש השאלה, מה מציק לך? לא, נגיד. נגיד, למישהו קרה משהו מסוים, בסדר? משהו מסוים, מבנה בריאותית נקרא לזה. מישהו? כמישהו. נראה חולה. נראה חולה. נראה חולה. איזה חולה? סרטן? לא, לא. לא סרטן, סתם חולה. חולה, אבל לא משנה, זה מחלה מסוימת. מחלה, אוקיי. עכשיו, אז מה שהיה מעניין אותי לבדוק, אז הרגשתי הרגשות מסוימות כלפיו. מה הרגשת? שהוא מסכן או משהו כזה. אוקיי, יפה, עד כאן. צריך לעזור לו. שהוא מסכן, שצריך לעזור לו וכולי וכולי. אוקיי. כאילו על המוגבלות שלו וכולי. אוקיי. לא, אז השאלה שנקרא במוחי, האם זה אומר שאני למשל, יש לי הזדהויות עם הגוף שלי. אם אני לא הייתי מזדהה עם הגוף, אז אני לא הייתי מרגיש בכלל את כל הרגשות האלה. או לא דווקא, גם אני לא מזדהה עם הגוף שלי. אתה אומר, האם זה שאתה חווית רחמים כלפיו, האם זה מראה שבעצם יש לך הזדהות עם הגוף שלך? כן. יפה. עכשיו, אתה צריך לשאול שאלה אחרת. לא האם זה שככה זה מראה שיש לך הזדהות, האם יש לי הזדהות עם הגוף שלי או לא? זה כמו נגיד שיש לך... לא, אתה מבין את ההבדל? בסדר, נכון. מה אתה רוצה לדעת? האם יש לך הזדהות עם הגוף שלך או לא, או האם זה מראה שיש לך... דוגמה, נגיד, אתה אומר, תגיד לי, האם זה שיש פה רצפה, זו הוכחה שיש פה שולחן? לא. אבל האם זה אומר שאין פה שולחן? לא,
גם לא. נכון. שתי שאלות שונות. ומה יותר חשוב לך? האם זה שאתה ריחמת עליו, זה מראה שיש לך הזדהות עם הגוף שלך, או האם יש לך הזדהות עם הגוף שלך? מה יותר, מה השורש שמציק לך? לא, מבחינה מהותית ברור שמה מציק לי זה מה העניין, יש לי הזדהות, זה הגוף שלי. למה ברור? למה ברור? לא, אבל השאלה היא שלי, אם זה יכול להביא מבחינתי מדד. בגלל שמערכת היחסים ביני לבין הגוף שלי... מה האמת? מה מציק לך? מה מציק לך? ברור שמה שמציק לי זה האם אני מזדהה עם הגוף שלי, באיזה מידה אני מזדהה עם הגוף שלי. אתה כאילו מנסה לדעת אם אתה רוצה להיות... האם זה מדד בשבילי או לא, זו השאלה. זה באמת מה שמעניין אותי. השאלה אם זה מדד שקרי או מדד אמיתי. הבנתי לך, הבנתי. עכשיו אתה שואל שאלה אחרת. אתה אומר, אני רוצה לדעת את האמת על עצמי, אז למה קודם אמרת לי שהיית מעדיף שאני אגיד לך שזה לא בהכרח אומר? אתה קודם אמרת לי שהיית מעדיף שאני אגיד לך שזה לא בהכרח אומר. למה היית מעדיף? כי אתה מעדיף לא לגלות שהאמת יש תגיד. זה טוב מורכב מבחינתי, נגיד על תפיסת המציאות שלי, יותר פשוטה שתגיד יש את ההתייחסות שלי כלפי עצמי, יש את ההתייחסות שלי כלפי אחרים מאשר... למה? זה יותר מסובך. זה יותר מסובך. יותר פשוט. מה שאתה חושב עליו, אתה חושב על עצמך, זה יותר פשוט. אז זה אומר שאני לא, אני לא, כאילו אני חווה שאם אני זה ככה, זאת אומרת כל הבעיה שתחשפי לי זה הקלטתי עצמי כל הזמן. זה יותר פשוט, לא? לפחות בצורת החשיבה שאני רגיל אליה, יש מישהו אחר שאותי. בוא נתחיל מההתחלה, עכשיו אתה אומרים לך בן אדם חולה, נגיד, מה חולה? תן דוגמה, מה חולה? תן דוגמה. אוקיי, ראש, אני יודע, משנה. יפה, ומה אתה מרגיש? מה שאני בעצם רציתי להעביר לך מסר ושתברר מה האמת, כאילו גם אם לא היה הוכחה שאתה פושע, עדיין אתה רוצה לדעת מה האמת. גם אם יש הוכחות, נגיד יש אומרים בן אדם יצא זכאי, למה יצא זכאי? לא כי הוא זכאי, כי לא היה דרך להוכיח שהוא פושע, כי הוא היה פושע כל כך מתוחכם שלא צריכו לתפוס אותו, אבל זה לא אומר שהוא זכאי, זה אומר שלא היה ראיות להרשיע אותו. עכשיו אם אתה מנסה להעמיד פנים, כמו שהיה רב מסוים, שהייתי באיזה מקום, ואני ראיתי במו עיניי, שהציעו לו, ישבו אנשים לאכול, אמרו לו, בוא תשב לאכול איתנו, שמרנו לך מקום. אומר, לא, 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 אני לא אוכל פה. לא, אני לא אוכל פה זה. עכשיו, מה מתברר? שהוא הלך לאכול באיזה חדר צדדי. עכשיו, למה הוא אוכל בחדר צדדי? מה, אתה לא יכול לשבת עם בני אדם רגילים לאכול? מה, לא מכבודך לאכול עם בני אדם? אבל אם הוא יוכל ליד בני אדם, אז כאילו יקלטו עליו, מה, הוא סתם בן אדם, מה, הוא אוכל כמונו. אבל הוא לא בן אדם רגיל, הוא מלאך, הוא מדבר עם אלוהים, הוא משדים, רוחות. לכן, כשהוא הולך לאכול, הוא כאילו מסתתר. כמו משה שהלך להר, שלא יראו שהוא אוכל 40 יום. תקשיב, הוא אני עכשיו 40 יום מדבר עם אלוהים, שאף אחד לא יראה מה אני אוכל. אף אחד לא עולה להר, מי שעולה להר, אני יורג אותו. הוא שם את יהושע בן נון, אמר, אתה תעמוד פה שאף אחד לא ידע למעלה. שם אותו בדרך, שלא יתקרבו. מה שאני בא להגיד, אם אתה מנסה להיות צבוע, אני אומר לך, אם אתה מנסה להיות צבוע, אפילו מול עצמך להיות צבוע. להיות צבוע מול עצמך, להעמיד פנים מול עצמך. אז אתה שואל, תגיד לי, אם אני מרחם עליו, מה זה אומר עליי? לכן אני לא ארחם עליו. למה? כדי לרמות את עצמך שאין לך את החיסרון. אבל יש בן אדם שאומר, אני רוצה לדעת מה האמת. האם באמת אני מזדהה עם הגוף שלי או לא? מה האמת? לא איך אני יכול להוכיח. אתה מבין את הכוונה? כי לפעמים בן אדם הוא צבוע ביחס לעצמו. זאת אומרת, הוא עושה דברים כדי לרמות את עצמו ביחס לעצמו. לדוגמה, הוא נותן צדקה בשביל לנסות לרמות את עצמו שלא אכפת לו מהכסף. אבל אכפת לו מהכסף, ולא באמת לא אכפת לו. מאוד אכפת לו, אבל הוא עושה משהו כדי לעשות מניפולציה על עצמו, כדי שהוא יאהב את עצמו יותר. עכשיו, כשאתה שאלת את זה, אתה כאילו שאלת את זה מתוך המקום של אני רוצה לדעת שזה לא בהכרח אומר שאני. או אני לא רוצה לחשוב שאני משהו, יש משהו שגורם לי לחשוב שאני הדבר הזה, תעשה טובה, תגיד לי שזה לא בהכרח אומר שאני כזה.
כאילו לא היית רוצה, היית מעדיף לא לגלות שאתה משהו מסוים. יש דברים שהיית מעדיף לא לגלות שאתה כזה. כן, אני חושב, כן. אני חושב שזה כן. אני חושב שזה נשאר. תראה, לא עולה בדעתי שום דבר שאני לא רוצה להיות. אני מאמין שיש דברים כאלה. זה גם כאן סוג של העמדת פנים. אני משאר, מה זה משאר? אתה מבחינתך עכשיו, היית מוכן שיגידו X, טיפש, חכם, מוצלח, יפה, מכוער, הכל אתה מבחינתך אותו דבר שווה ערך? לא. יפה, אז יש דברים שאתה לא רוצה לחשוב על עצמך. אז למה אתה משער? אני משער שיש דברים שאני לא רוצה לחשוב על עצמי. למה אתה משער? זה באמת ככה. עכשיו, אם מישהו נגיד, תכף דוגמה, נגיד שאתה מנסה לקרוא בספר, אתה לא מבין. אתה אומר, רגע, זה שאני לא מבין, זה אומר שאני טיפש? אבל במקום לשאול את זה, תשאל, האם אני טיפש? לא משנה, יכול להיות שאתה תבין מה כתוב, אתה עדיין טיפש. השאלה מה האמת, לא מה מוכיח לך. אבל איך אני יכול, אבל זה לא... הרי הבירות... השאלה עד כמה... לא דרך התיאוריות, לא בוחן את ה... השאלה היא... ככה אני יכול בתיאוריות להגיד אני חכה, או להגיד אני טיפש. לא נכון, לא נכון. אז אתה מוכיח את זה. להוכיח, אולי אפשר בלי להוכיח. אולי אפשר להוכיח דברים בצד הגדרתם. אולי בצד ההגדרה שלך אתה טיפש. אולי עצמי שאתה חושב שאתה קיים, זה כבר אומר שאתה טיפש. יכול להיות. אולי גם, אולי נבדל בין חוכמה לטיפשות. תקשיב לי, יש דברים שאתה לא רוצה לחשוב על עצמך. לדוגמה, אתה לא רוצה לחשוב שאתה רודף כבוד. אתה לא רוצה לחשוב שאתה אדם לא רוחני. אתה לא רוצה לחשוב שאתה אדם מושחת. אתה לא רוצה לחשוב שאתה אדם משהו. אתה כאילו יש לך דימות ואני מסדר את העניבה, אני עכשיו משהו. נכון. יש דברים שאתה לא היית רוצה שיגידו לך שאתה כזה, ולא היית רוצה לחשוב שאתה כזה. נכון. ולכן אתה לא, מה העונש שלך? בגלל שאתה לא רוצה לחשוב, מה אתה לא? אתה לא אלוהים. למה? כי מה זה אלוהים? אלוהים זה הכל. מספיק שיש דבר אחד שאתה לא מוכן להגיד אני כזה, אתה מרחוק מהשלמות. עוד פעם, אני מנסה לקחת את השיחה הזאת עכשיו למקום אחר, בסדר? מקום אחר. אני מנסה לקחת את השיחה הזאת למקום שתבין שמה שאתה בעצם מחפש כרגע זה אתה מחפש כבוד מול עצמך. זאת אומרת, אתה רוצה לחשב לאדם מכובד כלפי עצמך. זאת אומרת שכשאתה תחשוב על עצמך, אתה תחשוב על עצמך מחשבות טובות, כי אתה אדם שבעיני עצמך אתה ראוי להערכה למה שזה לא יהיה. עכשיו, מה שאתה בורח ממנו, זה יש, אתה אומר, אני לא רוצה לחשוב על עצמי שאני זבל, שאני אפס, שאני לא שווה, שאני חסר ערך, שאני... ולכן אתה מנסה לצייר לעצמך תדמית מסוימת של בן אדם שהוא משהו מסוים. שזה בסדר, אבל תהיה מודע לזה שבאופן אובייקטיבי, אם אתה רוצה להרגיש טוב עם עצמך, אתה יכול למחוק את המילה אובייקטיבי, אבל אמרנו, אם אתה רוצה להרגיש טוב עם עצמך, אז קודם כל אתה צריך לדעת את האמת, שאתה הכל. עכשיו, אתה לא גם הכל, זה לא שאתה מאוד חכם וגם טיפש וגם 2%. לא, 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 לא. אתה 100% הכל. כל הדברים הכי רעים שאתה מכיר בעולם, זה אתה, בכבודך ובעצמך, 100%. גם כל הדברים הטובים שאתה מכיר בעולם, הם אתה. הדברים הכי טובים בעולם, שחלמת, שאתה חושב, כל הדברים הטובים שאתה יכול לחשוב על מישהו, על משהו, על אלוהים, זה אתה בכבודך ובעצמך. מצד שני, גם כל הדברים הרעים שאתה יכול לחשוב על השטן, על מלאך המוות, על מנוולים הכי גדולים, על הדבר הכי גרוע בעולם, זה אתה ב-100% אתה. עכשיו, המטרה שלך, אם אתה רוצה שיהיה לך טוב עם עצמך, היא שתהיה מסוגל להכיל את שני הדברים. שאם אומרים לך, אתה הכי חכם בעולם, אתה הכי טיפש בעולם,
זה שווה ערך בעיניך. לא אם אומרים לך, אם אתה חושב, כשאתה מבין שלא אם אומרים לך, אתה אומר, אומרים לך שאתה הכי חכם, לא אכפת לך כי אתה חושב את זה, ואומרים לך שאתה הכי טיפש, לא אכפת לך כי אתה לא חושב את זה. אני אומר, אתה צריך להגיע למצב שגם אם אתה חושב על עצמך את הדברים הכי רעים בעולם, או את הדברים הכי טובים בעולם, שאתה שווה ערך איתם. שאתה מצליח לחוות אותם במקום של האחד. כשאתה שלם עם החסרונות שלך, זה בעצם מהות הסיפור. ושאתה לא בורח מהם, ושאתה לא מנסה להגיד, לא, תראה, זה רק כשאני עייף, רק כשאני לא מרוכז, לא, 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 גם כשאתה מרוכז, אתה עושה את כל הטעויות מלכתחילה למאדרין, בשלמות אתה עושה אותם. אין אפילו טעות אחת שאתה לא עושה אותם ברגע מסוים. אין אפילו טעות אחת עלי אדמות, שיש רגע אחד שאתה לא עושה אותה בצורה מושלמת. אף פעם אף אחד לא יכול לטעות יותר ממך. אף אחד אף פעם לא יכול להיות רשע יותר ממך. אף אחד אף פעם לא יכול להיות טיפש יותר ממך. אף אחד אף פעם לא יכול להיות מושחת יותר ממך. גם הפוך. אף אחד אף פעם לא יכול להיות צדיק יותר ממך, טוב יותר ממך, חכם יותר ממך. עכשיו אם אתה תצליח להבין את זה, אז אתה בעצם תרגיש את האלוהים. עכשיו, בוא נראה... אני כאילו רוצה להעביר לך מסר, שאתה בעצם שאלת אותי שאלה, כדי לנסות לברוח במחשבה מסוימת שלך על עצמך. כן, אבל שאלנו את זה בסיטואציה מסוימת, איך הוא מתייחס לזה? איך הוא צריך להתייחס לזה מבחינת ה... לא אכפת לי איך. מה הבנת מה אמרתי קודם? לא אכפת לי איך. מה הבנת מה אמרתי? לא, כי הדבר הזה... זה יכול להיות מסגרת כללית, לכיוון כללי. מה הבנת מה אמרתי? לא אכפת לי כלום. מה הבנת מה אמרתי? כי אל תתלה דבר בדבר. אם מה שאמרתי זה אמת, זה אמת. לא מעניין אותי מה יהיה אחר כך. רק שכדור הארץ יחרב, לא אכפת לך. מה שאמרתי זה אמת או לא? מה הבנת? אתה חושב שזה אמת או לא אמת? מה הבנת? אני מנסה להעביר לך מסר. כן, אני מבין. מה אתה מבין? אני שמעתי זה ממך כמה פעם. אז אני אומר לך את אותו. קודם כל, דבר ראשון... לא, לא, תלך לדבר העיקרי. לא דבר ראשון שאני שלישי. לך לעיקרי. בסדר. העיקרי, הרעיון האחרון מה שאני הבנתי, הבנתי נכון, ש... כאילו, בלי קשר... מה אתה בורח? בלי קשר לאירוע כזה או אחר, במקרה כזה או אחר שקרה, צריך להבין שיש את כל המגרעות. אתה שמת לב איך אתה אומר? צריך להבין. צריך. אתה יודע, אתה אומר, בלי קשר, צריך להבין. אתה כאילו מדבר כמו איזה פילוסופיה כזאת. אלא. נשאלתי שאלה עליך, אנחנו מדברים עליך עכשיו, אנחנו לא מדברים על מישהו אחר, עליך, בכבודך ובעצמך, צוות את עצמך, תרגיש שאנחנו מדברים עליך. אתה, ממה אתה בורח, אתה עצמך, מה אתה לא רוצה? כל מיני דברים. לא, בנושא הזה. אתה לא רוצה... בנוגמה הזאת. כן, בנוגמה הזאת. ברעיון. אני לא הייתי רוצה להיות מוגבל, תלמי באחרים. אתה לא רוצה לחשוב על עצמך מחשבות מסוימות. כן, מחשבות מסוימות, כן. לא היית רוצה לחשוב שאתה... מושפל, חולי. מושפל, לדוגמה. מה אני מנסה להסביר לך? שבכלל אני כזה. בשיא השפלות. ומתי תהיה שלם עם עצמך, אם תהיה מסוגל לראות, תסביר את הרעיון. לראות את כל החסרונות שישנם, אני אראות עדי. ולהיות שלם איתם. להיות שלם. זאת אומרת, מספיק שיש חיסרון אחד, שאתה לא רואה אותו בעצמך, אתה לא שלם, אתה לא אדם שלם. אדם שלם זה אדם שיש לו את כל החסרונות שלו עליו. גם את כל היתרונות, גם את כל החסרונות. עכשיו תקשיב טוב טוב. אתה הולך ולוקח נייר... לא, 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 יש לי שאלה.
לפני שאלה. אתה הולך ולוקח נייר ורושם על הנייר רשימה של יתרונות וחסרונות. יתרונות, יש לי כוח, יש זה, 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 חסרונות, אני ככה חסרונות. כל החסרונות שאפשר, כל היתרונות. המשימה שלך היא לראות איפה אתה, יש בך את כל היתרונות, אבל בשלמות. מה זה אומר בשלמות? שאף אחד אף פעם לא יכול להיות יותר שלם ממך ביתרון הזה. לדוגמה, תגיד לי יתרון כלשהו, יתרון כללי. תגיד עשיר. כן. להיות עשיר זה יתרון או חיסרון? לא אכפת לי מה תגיד, יתרון או חיסרון? מי יתרון? אתה צריך להצליח להגיע למצב שאתה תבין ותדע ותרגיש בלב שלם שאתה האדם הכי עשיר בעולם כולו, שאף אחד בעולם לא יכול להיות יותר עשיר ממך. אין אפשרות בכל העולם כולו שמישהו יהיה יותר עשיר ממך. אתה צריך להבין את זה, לדעת את זה, להרגיש את זה. עכשיו, מה ההפך שלו, של עשיר? אני. אתה צריך להבין ולדעת ולהרגיש שאתה האדם הכי עני בעולם, שאף אחד בעולם לא יכול להיות יותר עני ממה שאתה. את שני אלה להבין אותם. אם תבין את שני אלה, הפכת להיות אלוהים. אתה הבנת? אני מסביר לך משהו, הוא ספציפי לעשות אותו. כן, הבנתי. מה הבנת? באופן סכמטי. מה הבנת? הבנתי שאני, נגיד, בתור הדבר נחשף בעיניי, שזה העושר וטוב בעיניי, אז אני צריך לראות שאני הבן אדם הכי עשיר עלי אדמות. מה זאת אומרת הכי עשיר? לא לשיעור. מה? עשיר לא לשיעור. כן, אבל מה זאת אומרת הכי עשיר? מה זה הכי? אני אמרתי שאף אחד, אף פעם לא היה, לא הווה, ולא יהיה יותר עשיר ממה שאתה היית עשיר, ממה שאתה עשיר כרגע. מה זה אדם עשיר? שיש לו כסף, נכון? מה זה עשיר? יש לו כסף, נדלן, שיש לו פשוטו. מה זה עשיר? נכון. זה פשוטו. אתה עשיר? במובן הפשוטו. יפה, אין לך שכל. במובן הפשוט אתה עשיר, במובן הלא פשוט אתה לא עשיר. אתה צריך במובן הפשוט כפשוטו להרגיש, לחוות, לדעת שאתה הכי עשיר בעולם, שאף אחד, אף פעם לא יכול להיות יותר עשיר ממך. איפה אני מוצא את השכל? זו שאלה אחרת. אבל גם את ההפך שלו. כן, בסדר. מה ההפך שלו? הכי עני ב... הכי עני. שאף אחד אף פעם לא יכול להיות לו... מה זה עני? מישהו שאין לו כסף, אין לו בית, אין לו אוכל, אין לו כסף לתרופות, אין לו כלום. אתה צריך להבין שאין לך כלום. ולהרגיש את זה, ולדעת את זה, ולחוות את זה, ולהרגיש שאין לך כלום בכלל. יש משפט לרבי נחמן שאומר, דע שיש התבוננות כזאת, התבוננות התורה, שבשביל להבין אותה, אתה צריך שיהיה לך כל הון דה עלמה, את כל הכסף שבעולם. טוב, מה הבנת? אני כאילו מנסה לשנות את הגישה שלך לגבי היחס שאתה מתייחס לחסרונות וליתרונות. אתה כאילו בתפיסה שלך מנסה לשכנע את עצמך שיש לך יותר יתרונות מחסרונות. אני רוצה להסביר לך שבעולם היחסי שלנו אתה אמור לרצות שיהיה לך יותר יתרונות מחסרונות, ואתה אמור לחשוב, אמור במרכאות, אמור לחשוב שיתרונות, יתרון האור מן החושך. אבל בתוכך, במקום הפנימי ביותר, אתה אמור לדעת ולהבין ולהרגיש שאתה מושלם במובן שאתה מושלם בשלמות העשירות, ואתה מושלם בשלמות העניות, אתה מושלם בשלמות החוכמה, ומושלם בשלמות הטיפשות. אתה מושלם בשלמות שאין שלמות אחריה. אתה כאילו הכל כולל הכל ב-100% מכל דבר.
ולא לברוח מזה. כי אתה שאלת אותי שאלה בהתחלה, מתוך מצוקה, של, אתה יודע, אני לא רוצה לחשוב שאני משהו מסוים. ומישהו אמר לי שאני כזה, תעיף אותו ממני, תסביר לי שהוא לא צודק. למה? כי במוח שלך אתה לא רוצה להיות משהו מסוים. ואני מנסה לעזור לך בנקודה הספציפית הזאת. אתה הבנת? כן. מה הבנת? כאילו, היה שדר סמוי או לא סמוי בשאלה שיש משהו... לי הוא לא היה סמוי. שאני לא רוצה להרגיש הרגשות מסוימות. או לא רוצה להזדהות עם מצבים מסוימים. לא רוצה לחשוב על עצמך מחשבות מסוימות. אתה לא רוצה לחשוב שאתה משהו מסוים. זה דבר מדויק. אז עכשיו אני מבין ממך שמלכתחילה יש, התפיסה היא בכלל מתאית. במובן הזה שבלי קשר למקרה המסוים, אני בכלל אפשר לחשוב שיש זה, יש לי את זה. יש לך את זה? יש לי יותר גרוע. לא יותר, לא יותר גרוע. הכי גרוע שלי. הכי גרוע. שמת לב, יש לי את זה, יותר גרוע, הכי גרוע. תגיד לי, אלוהים, יש מישהו שיותר טיפש ממנו? תחשוב בהיגיון. אם יש מישהו יותר טיפש ממנו, זה לא יכול להיות, כי הוא ברא את הכל. זה יכול להיות יותר טיפש ממנו. אך הוא השורש. יכול להיות יותר טיפש ממנו. אך הוא, איך משהו יכול להיות יותר ממנו. הרי הוא סך כל הדברים. אז יכול להיות משהו יותר ממנו. יכול להיות מישהו יותר חכם ממנו? גם לא. עכשיו, להיות אלוהים במובן שאתה אין טיפש ממך ואין חכם ממך. זה שאתה מנגיש את זה. אבל החשיבה שלי היא לא חד מימדית. כרגע. לא הבנתי אותך. כרגע נגיד שאני מתבונן על משהו, נגיד, תמיד זה חד כיווני. זה דו כיווני, מה זה? זה חד כיווני. לא הבנתי אותך. אני אומר, נגיד עכשיו שאני מתבונן על משהו, זה בדרך כלל הולך לחד כיווני. שמה? או טיפש או חכם. כן, או שאני לא רוצה להיות את זה, או שאני רוצה להיות את זה. ומה הכל נובע? מזה שאתה כל כך טיפש, סתם, אתה כל כך חכם, זה אותו דבר, שאתה חושב שיש הבדל בין טיפש לחכם. מזה הכל, מזה מתחילות הצרות שלך. כל הסיפור אצלך במוח, שאתה מבדיל בין טיפש לחכם, בין עשיר לעני, בין גבוה, בין חלש לחזק. מה שאתה צריך לעשות, זה או להיות יותר טיפש, או להיות יותר חכם, זה לא משנה. מה שאתה צריך לעשות זה איכשהו או להבין שאין הבדל בין חכם לטיפש, או לא להבין שיש הבדל בין חכם לטיפש. או שתהיה יותר חכם ותבין שאין הבדל בין חכם לטיפש, או שתהיה פחות חכם ולא תבין שיש הבדל בין חכם לטיפש. אתה יודעת מה זה שם? כן. מה הבנת? התוצאה היא שלא להבדיל בין חכם לטיפש, אבל זה... כן, אבל אתה הבנת את זה הרבה? או שתהיה הרבה יותר חכם... או שאתה מרוב חוכמה, או... או מרוב חוכמה, אתה תראה שאין הבדל, או שמרוב טיפשות לא תבדיל. אבל זאת צריך לא להבדיל. עכשיו, מה זה אומר? בוא נלך על החוכמה. אם אתה תבדוק מה זה חכם ומה זה טיפש, אתה תגיד, אני רוצה להבין מה זה חכם. מה זה חכם? מה זה אומר חכם? מה זה טיפש? אני רוצה להבין מה זה טיפש, ואתה תתעמק, מה זה חכם, מה זה אומר, מה זה אומר, מה המשמעות, אתה בסוף תגיע להבנה שלהיות חכם זה הדבר הכי טיפשי בעולם, ולהיות טיפש זה הכי חכם בעולם. שהכי חכם הוא הכי טיפש, והכי טיפש הוא הכי חכם. ואז אתה תבין שגם אתה כזה, שאתה תמיד הכי טיפש והכי חכם, כי אין הבדל בין חכם לטיפש. אבל אתה צריך להבין את זה, לא להאמין בזה.
תראה, יכול לבוא מישהו שיגיד, תראה, חכם וטיפש זה רק מחשבות. אני לא אאמין למחשבות שלי ואין הבדל בין חכם וטיפש, אבל זה לא נכון. למה? כי אם אתה בתוך השכל, אתה כן מבדיל בין חכם וטיפש. אתה צריך בשכל שלך לא להבדיל בין חכם וטיפש. אם אתה תגיד, אני לא אבדיל בין חכם וטיפש, כי אני לא אשתמש בשכל, אבל מה יקרה כשאתה משתמש בשכל? ביום אם אתה משתמש בשכל, אתה צריך להגיע למצב שמתוך השכל, כשתשתמש בו יותר, אתה תראה שאני אבדיל חכם וטיפש. אז לפי זה, איך אני יכול להשיג את זה, אם אני הולך לכיוון שאני אבין שאני טיפש, ברוב טיפשות ורוב לא חכמה? עוד פעם. אז גם אני עושה בשכל? אז ברור, אז איך תגיע למסקנה של הטיפש? צריך להיות מאוד חכם כדי להבין שאתה טיפש, ומאוד חכם כדי להבין שאתה חכם. אתה צריך למוח... אבל בעצם זה אותו דבר. אתה במוח שלך, יש לך הפרדה שאומר, אצלי חכם, זה טיפש, ואני רוצה להיות חכם ולא טיפש. יש לך הפרדה כזאת במוח. זו אותה הפרדה של הטוב והרע? אותה הפרדה של הטוב והרע, אותה הפרדה של יש ואין, אותה הפרדה של כל הסיפורים. זאת, בסוף זאת הפרדה. אני רוצה, מציע לך שאתה תסתכל עם השכל שלך לתוך המשמעות של המושג חכם, לתוך המשמעות של המושג טיפש. תבדוק למה אני קורא חכם, למה אני קורא טיפש, מה זה בעיניי חוכמה, מה זה בעיניי טיפשות, מה היא טיפשות, מה היא חוכמה, למה אני לא רוצה להיות טיפש, למה טיפש זה רע, למה חכם זה טוב, מה זה טיפשות, למה אני לא רוצה להיות טיפש? מה זה אומר? מה יש שם מאחורה? מה יש מאחורה הטיפשות הזאת שאני לא רוצה אותה? מה יש מאחורה החוכמה הזאת שאני רוצה אותה? מה יש? אם אתה תסתכל פנימה, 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 אתה בסוף תגיע להבנה שלא תבדיל בין חכם לטיפש. שבסוף חכם וטיפש יראה לך אותו דבר. שהכי חכם והכי טיפש, אתה אומר, הם חושבים אותו דבר. עכשיו, אם הכי חכם והכי טיפש, מסכימים על הכל, וחושבים אותו דבר, אז מה ההבדל לחכם וטיפש? אז אצלנו אומרים, זה חכם וזה טיפש. אבל באמת יש הבדל לחכם וטיפש. אבל החכם והטיפש שאתה מדבר עליהם, זה החכם והטיפש שאתה מדבר עליהם? לא, כשאתה מדבר על חכם וטיפש, אתה מדבר על חכם וטיפש רגילים. כן. אני אומר, אתה צריך לגלות, תראה, אבל למה אומרים משהו שהוא חכם? כי יש שורש לחוכמה, טיפש, יש שורש לטיפשות. אתה צריך לראות במו עיניך ששורש החוכמה ושורש הטיפשות זה אותו דבר. אתה צריך במו עיניך לראות ששורש החוכמה וטיפשות זה אותו דבר. עכשיו, אם אתה תראה שחוכמה וטיפשות זה אותו דבר, אז לא יכול להיות שאתה תרגיש לא נעים להבין שאתה טיפש, כי זה אותו דבר כמו חוכמה. מה אתה מבין? כי ברגע שאני כאילו יודע שהטיפשות והחוכמה זה אותו דבר, למעלה זה ינטרל לי את ההתנגדות הפנימית שלי לרגיש טיפש, כי זה כאילו... כי זה אותו דבר כמו חכם. עכשיו, במשחק שלנו, במשחק, אתה תגיד, לא, אני לא רוצה לטיפש, אני רוצה לצאת חכם. במשחק. אבל באמת, בלב שלך, אתה לא מבדיל בין טיפש לחכם. אתן לך עוד דוגמה. עוד דוגמה. נגיד, להזדהות עם הגוף. מה ההפך שלו? לא להזדהות עם הגוף. עכשיו, אתה אומר, אני לא רוצה, לא נעים לי שאני מזדהה עם הגוף. אני חושב שזה פחות טוב. עכשיו, אם אתה היית מתבונן פה ורואה במו עיניך שההזדהות הכי גדולה עם הגוף היא בעצם חוסר הזדהות מוחלטת עם הגוף, זה אותו דבר. אם היית מצליח להבין את זה ולראות את זה, אז כבר לא יכול להיות שאתה תגיד בלב שלך, אני מזדהה עם הגוף או לא מזדהה עם הגוף? מה זה משנה בכלל? זה אותו דבר. במשחק אתה יכול להגיד, אני רוצה להזדהות עם הגוף, לא רוצה להזדהות עם הגוף, אבל בלב שלך עמוק אתה יודע ומבין שאין הבדל בין להזדהות עם הגוף, לא להזדהות עם הגוף, זה אותו דבר. שיא ההזדהות עם הגוף זה בדיוק כמו שיא היעדר ההזדהות עם הגוף.
אם תיקח אחד מזדהה עם הגוף, אחד לא. תיקח את הראש שמזדהה עם הגוף ותקצין את זה לעוצמה אינסופית. ותיקח את הראש שלא מזדהה עם הגוף ותקצין לעוצמה אינסופית, אז אתה תראה שהם בדיוק אותו דבר. תסביר את הרעיון, תסביר מה אתה מבין ממני. מה לעשות? תסביר מה הבנת לפני מה לעשות, מה הבנת? מה שהבנתי, אם אני לוקח את הגם בדוגמה השנייה, את הדוגמה השנייה, נגיד כרגע, כרגע אני כאילו לפי הרגשה שלי, להזדהות עם הגוף זה כאילו נחשב בעיני עיקרה, שאני לא רוצה להזדהות. לרצות כבוד? נאמר, לרצות כבוד נחשב כרע. אוקיי. חומרנות וכו'. חומרנות וכו'. ביזוי, שפלות, תאוותנות, תורה, סמל. ולא לזדהות עם הגוף, אז זה כאילו נשאר רוחניות ומפשטות וכו'. עכשיו, לפי מה שאני מבין ממך, אם אני אלך למוחלטות של שתי הערכים, שתי הכיוונים, בעצם אני אראה שהאי חוסר הזדהות המוחלט וההזדהות המוחלטת עם הגוף זה בעצם אותו דבר. וממילא, מה יכול לצאת מזה? מה יוצא מזה? יוצא מזה שאחר כך מה זה ישחרר את הבן אדם מהזדהות שלו עם הגוף. לא, זה לא יכניס אותו לקונפליקט אם הוא מזדהה עם הגוף או לא מזדהה. ברמה העקרונית את הפנימית, זה כבר, כי הוא מבין שגם לזדהות זה כמו לא לזדהות, מבחינת האמת. מבחינה מוחלטת, לזדהות ולא לזדהות זה בסוף אותו דבר, זה לא כזה. אבל אתה מרגיש את זה באמת? לא. אלא מה, באופן יחסי. עכשיו, ממה אתה מזדהה עכשיו? תראה. להרגיש את זה, זה ככה. זה גם הזדהות. גם להגיד, טוב, תראה, כרגע אני לא מרגיש את זה. אם אני אביא את מה שאת אומר, להרגיש את זה. זה עצמו הזדהות. אם היה לך יותר שכל, או היה לך פחות שכל, היית מבין שגם מה שעכשיו אתה חושב שאני אומר שזה רגע, תראה. יש מצב אחד שאני מבין שאין הבדל. יש מצב אחד שאני חושב שיש הבדל. אתה עדיין מבדיל. עכשיו אתה אומר, נכון, זה. אני צריך לא להבדיל אם יש הבדל או אין הבדל. אבל אתה לא מבדיל. מה המסקנה? ככל שהולך יותר שכל או פחות